אם אפשר לפנות, את יכולה לפנות אותם בבקשה. אהלן, נשאר לכם עוד אוכל? תגידי רגע, המספרים שרשומים כאן, זה המחירים או שזה המספרי טלפון של הצוות? כי זה ארוך, זה נראה מספרים ארוכים, גדולים. כך, זה מספיק. לא לוקח לנו לחם, אנחנו סתם נתמלא, אין סיבה לקחת לחם. אני מומחה מספר 1 לבשר, את יודעת כמה על האש אני מכין בבית? חבל לך על הזמן. אני יכול להחליף את השף שלכם כאן. אני אקח את הקרפצ'ו. איך? קרפצ'ו. קרפצ'ו, אני אקח את הקרפצ'ו ואת הסינטה. סינטה, כן. well done אבל. כמה זמן לוקח להביא כאן מים? הם הלכו לשאוב מהכינרת? כמה זמן לוקח להם להביא את הסטייק? מה, הם הלכו לשחוט את הפרה? אני, יש לי בעיה בטעים. הכל טעים לי. מה קוקטייל? מה יש לך להזמין קוקטייל? שמים לך קרח עם מיץ וקצת אלכוהול. זה מה שאתה רוצה? על זה אתה רוצה לשלם? הכל טוב, בסוף זה יצא בשירותים. תודה רבה. את יודעת דרך אגב למה הבקבוקים שלכם תמיד מאחרים? כי יש להם פקקים. את יודעת איך קוראים לטבח שלכם שעובד על הצ'יפסרים? בבי. לא, פרייר. יואי, הבאת את הבדיחות האלה, תירגעו.